אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. מתי בפעם האחרונה הקשבת לעצמך באמת? לא רק למה את אוכלת, אלא למה את אוכלת ככה. למה את גולשת למתוק, ולמה את מדלגת על ארוחות? או למה הגוף שלך צורח עייפות, ואת עדיין ממשיכה. תראו, תזונה היא לא רק ספירת קלוריות, היא שיקוף רגשי של מה שעובר עלינו. כשאנחנו עייפות, אנחנו זוללות. כשאנחנו לחוצות, אנחנו שוכחות לאכול או מנשנשות ככה בלי שליטה. זה לא עצלנות, זה קריאה לעזרה. לכן, בתהליכים שאני מלווה, אני לא רק בונה תפריט מותאם אישית לפי חילוף חומרים שלכם, ולא רק נותנת תוספי תזונה שיחזירו לגוף שלך את מה שהוא שכח. אני פותחת איתך גם את הלב. מבינה מאיפה מגיע הדפוסים האלה, ומלווה אותך רגשית עם שיח, עם קלפים רגשיים, עם כלים שמאפשרים לשינוי אמיתי ועמוק. כי כשאת מאוזנת מבפנים, התזונה מסתדרת באחריות. כשאת אוכלת נכון, הלב מקבל שקט. אז אם זה מדבר אלייך, שלחי לי הודעה, יש מקום אמיתי לרגש שלך, מגיע לך, ויש דרך תזונתית משולבת עם תוספי תזונה ותפריט מותאם אישית שתתאים בדיוק בשבילך.